בוקר טוב. פאוור טיל וי, מתאמנים גם בחוץ. פציעות, דיברנו על זה קצת בעבר, נדבר על זה עוד קצת, ברשותכם. מתי קוראים פציעות אובריוז? בדרך כלל, או בתחילת סדרת אימונים שבן אדם מתאמן מתחיל מרמה יחסית מאוד נמוכה, הוא מנסה להעלות את גרף המאמצים בצורה מאוד מאוד קריטית גבוה. איפה אתם זוכרים את זה? בעיקר הפציעות לפני 20 שנה, פציעות כאלה, סוג של פציעות כאלה, זה הרבה שכיח מאוד בצבא, בטירוניות. היום פחות, פעם יותר שקראו שברי מאמץ לטירונים, כאשר גרף האימונים לא היה אחיד ולא היה עולה מתון ככה, הוא היה עולה ככה, והפציעות היו... אבל אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים עכשיו על ספורטאי מאסטרס. בוא נגיד בן אדם שמתאמן, החלק השני של הפציעות מגיע המון בשלב שמרימים את הכושר לקראת האיבנט, לקראת התחרות מטרה. ומה קורה בדרך כלל? כמובן, אני מנסה להסביר את זה בצורה מאוד גורפת, לפי על פי הניסיון שלי. מה קורה? לקראת התחרות, הרמת רצינות שלנו עולה, אנחנו מעלים את העומס ואת הנפח, וכאשר אנחנו מעלים את העומס והנפח, גם הסטרס עולה. אבל אנחנו שוכחים שכאשר הנפח והעצימות עולה, אז אנחנו צריכים, והסטרס עולה והעייפות עולה גם בהתאם, אנחנו צריכים יותר לנוח. ולמי יש פאקינג זמן לנוח, כן? אנחנו לא מקצוענים, אנחנו לא ילדים בני 20 שלא אכפת לנו מאף אחד, אוקיי? יש עוד דברים על הראש. ואז הרמת העייפות עוד יותר גודלת, השריר והשלד או כל הגוף לא מתאושש כמו שצריך, ואז פנק, מגיעות הפציעות. אז איך למנוע את זה, או איך לסנן את זה קצת יותר. קודם כל, נורא חשוב להתמקד בוא נגיד בשני דברים, זה תלוי איזה סוג של ספורטאי אתה. בוא נגיד הרבה מתאמנים בתחום הסיבולת, בתחום המאסטרס בארץ ובעולם, סובלים מעודף משקל. אז קודם כל חשוב להגיע לספורט בכלל לא עם עודף משקל, כי ככל שאתם מעלים עצימות ונפח, כאשר במקביל אתם סובלים מעודף משקל אפילו קטן, אז הסיכוי לפציעה גודל עוד יותר. אז לשמור על משקל תקין לאורך כל העונה ולא לבצע שינויים דרסטיים במהלך העונה, אוקיי, סיימתי את התחרות ועכשיו אני עושה מה שאני רוצה, 4 חודשים לא עושה כלום, עולה 10 קילו, ואחרי זה עוד פעם ועוד פעם, לשמור על יציבות. מבחינת אימוני כוח וקור, אני ממליץ, ככל שהעצימות עולה לכיוון התחרות, להמשיך באימוני כוח, באימוני יציבות, או, אתם יודעים, יש, אני לא, ממש לא חסיד של מילים פה, קור או יציבות, או אימוני ליבה, יש כאלה שקוראים לזה, בסדר, הכל אותו דבר. הרעיון הכללי הוא להמשיך באימוני כוח מאוד מאוד מתונים, כדי אחד, לשמור על על הטכניקה, שהגוף ישמור על הידע של הטכניקה, גם לבצע כל מיני תרגילי חיזוק לאזור הפלג גוף האמצעי שמחבר בין העליון לתחתון, רלוונטי המון המון לטריאטלטים ורוכבי אופניים, אבל גם לרצים. ודבר שלישי, תרגילי גמישות, לא להזניח את התרגילי גמישות. גם ספורטאי מאסטר סובלים המון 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 מחוסר גמישות, שזה מקרב גם עוד ועוד את הפציעה, כאשר העצימות והנפח עולים.
אני ניסיתי לתת לכם פה מגוון של דברים בצורה יחסית מאוד גורפת, וכמובן לישון, אנחנו לא דיברנו, לישון ולנוח כמו שצריך, כדי לגעת בכל מיני נקודות חשובות שאתם מתקרבים, או בתקופת הבנייה, אני כבר לא יודע מה זה בנייה מבחינתי, אבל יש כאלה אנשים מכירים את תקופת הבנייה לקראת התחרות, מאוד חשוב כל האלמנטים שאמרתי בתקופת הבנייה לקראת תקופת התחרות. זה לשתות הרבה מים. זה דמית עבר טוב. זה היה חצי בצחוק, למרות שחצי מזה נכון. יאללה, ביי.